אחת השאלות שתמיד נשאלים, במה חיל האוויר הישראלי טוב יותר, או במה הטייס הישראלי טוב יותר? אני רוצה להסביר שחיל האוויר הוא חיל מודרני, וכל דבר מודרני, החשיבות שלו מתחילה להתבטאות רק באותם השלבים הסופיים של היעילות. נהוג להגיד שבכדי להגיע לאחוז מסוים של יעילות, אתה צריך להשקיע מאמץ קטן יחסית. מעבר לאחוז הזה, בשביל להשיג אחוזים קטנים, אתה צריך להשקיע הרבה מאמץ. ובחישוב רגיל, לא כדאי להשקיע את המאמץ הזה. כדאי להשקיע את אותו מאמץ שדרוש להגיע לאותם אחוזים שקל להגיע להם, ואחר כך בשביל לזכות באותם אחוזים קטנים, לא כדאי, חבל להשקיע את המאמץ. בחיל האוויר, הדבר הזה הוא ההבדל. אם אתה מוותר ואתה מגיע לאותם אחוזים שקל להגיע אליהם, בזה אתה מפסיק, זה עושה את כל ההבדל בין חיל האוויר יעיל לבין חיל האוויר לא יעיל. כי היעילות של חיל האוויר מתחילה להתבטאות דווקא באותם האחוזים הקטנים שעליהם אתה צריך לעבוד הרבה מאוד. ועל האחוזים האלה חיל האוויר הישראלי נתן תמיד את הדגש על עוד פגיעה, על אחוז יותר גדול של פגיעה, על אחוז יותר גדול של הפצצה, למרות שהמאמצים להגיע לזה היו מאמצים עליונים. ובנושא זה חיל האוויר יחדיר תחושה של תחרות בין הטייסים, בין המכונאים, בין כל הצוותות, שדרבנה אותם בזמן שלום ובזמן מלחמה, כל אחד לעבור על ההישגים שלו. אני חושב שזהו למעשה סוד היעילות והכוח של חיל האוויר. תודה רבה. לבדוק את זה. 14. כן, קיבלנו פה במגדל הפיקוח, קיבלנו הודעה על הזנקת מטוסים, משום שקיבלו ידיעה כאן על הימצאותם של שני מיגים מעל הכנרת. לא לקח הרבה זמן והמטוסים כבר למסלול וכבר הם ממריאים. אני חושב שאתם תוכלו לשמוע מכאן את קולות הרעם כשהם טסים על המסלול. באוויר, ואנחנו עכשיו רק מצפים לידיעות מה יקרה בשעה שיגיעו השניים הללו אל אזור הסכנה. כאן החבר'ה עסוקים כל אחד במכשירים שלו, זה בטלפון וזה באוזניות וזה בכלל מדבר לאוויר. עכשיו רק לא נותר לנו אלא לצפות ולראות ולשמוע מה יקרה. אופן, אנחנו עוד... לצער... שנראות אם עובר מלא תנודר.
אמרו לו מה? עכשיו יבוא זוג מכאן שאתה יותר נכנסים בצד ימין. הוא יודע מזה, אני מדבר שהוא עושה משהו. מי זו? הנה, עוד שניים באים. שניים האלה. הם נכנסים כאן, הם יבואו... שני מיראז' ומרפורי מכיוון הדרום-מזרח. בתוך הצלע הזאת שקוראים לצלע עם הרוח, אבל הוא נוחת מול הרוח. אז הצלע נמצא בימי של המסלול. אלגרה, שובר של דבר. ארז. ארז. שובר זה בשבילי אומר שהוא פונה שמאלה. אתה לא מנסה בגלל חמש? מה שהוא עשה עכשיו. ארז. עכשיו אנחנו שומעים את הלחיטה של איש. כן, אני רואה את הנחיטה עכשיו. המצנח נפתח והמיראז' עוצר את תנופתו על גבי המסלול. זה מראה נהדר. בינתיים השניים מקיפים את השדה כדי ללחות גם הם באופן סדיר. עכשיו יבוא עוד אחד, עוד בודד לבאז, הנה כבר רואים אותו. לא שייר, אוקיי. לא, לא יכול לרדת. עוד אחד, אנחנו עשינו לסרח. לא, אני לא עוזב כאן, שאתה לא בא. עוד מולך. מה, זה אותו? 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3
לאחר ידיעה ששני מיגים הופיעו מעל הכנרת. המטוסים המיירטים חוזרים למקומם והשקט חוזר לבסיס. כן, סגן בני, אני מבין שאתה כקצין מילואים או קצין גיוס מילואים, היו לך במשך התקופה האחרונה כמה וכמה קוריוזים וסיפורים, סיפורים אנושיים, סיפורים מעניינים. מה הם? אולי אתה מוכן ככה לתת לי גלריה של תמונות. אני מוכן לספר על יהודי דתי, איש מילואים שלנו, שקיבל צו קריאה בשתיים בלילה. הסתבר שמיד הרז את חפציו. מקומי היה בחיפה, והבחור, איש המילואים, גר בקריית חיים. הגיוס נערך בליל שישי, שבת קודש כמובן, והוא לקח את רגליו והמשיך והתחיל ללכת רגלית מקריית חיים לחיפה. הסתבר שהוא הלך כשעתיים וחצי רגלית, שהגיע אליי, לא שאל הרבה, רק שאל האם זה חיוני. אמרתי לו כן, הבחור עלה על האוטובוס ללא עומר ונסע בשבת לבסיס. או אם תרצה על יהודי אמריקאי, איכשהו נודע לו איך נמצא הבסיס שלנו, בא לשער ולא רצה לעזוב עד שהוא לא יעזור לנו במלחמה. לא הצלחנו לשכנע אותו שבשלב זה הוא לא חיוני, אבל בכל אופן הובטח לו חגיגית שבמידה ונצטרך אותו נקרא לו. כך באמת היה, היינו צריכים אותו להפצה וצלצלנו אליו. הבחור הגיע, אבל... הבחור, אני אומר בחור, אבל יש לציין שהוא בן 74. הוא עשה את העבודה בצורה יוצאת מן הכלל. כל הנסיעות, ונתנו לו נסיעות ארוכות לפי בקשתו, הוא עשה על חשבונו, ורק על חשבונו, ולא רצה לקבל שום תמורה, ורק רצה לעזור. לאחר מכן, לאחר שנגמרה העבודה, הודינו לו מאוד, וקיווינו שבזה נגמר, אבל הוא בשלו לא רצה לעזוב את השער. עמד בשער עד שתפס איזה קצין, אמר לו, ידידי, אני צמוד אליך ולא מעניין אותי שום דבר. כמובן שהרבה נגדו לא יכולנו לעשות, משום שהרצון שלו יותר חזק מהרצון שלנו. כך שבסך הכל אפשר לראות אותו היום מבצע את הנסיעות, עושה את העבודה, לבש מדים, ועם האותות שלו מהודו, מכל מדינות העולם, איפה שהוא היה, והוא עושה את העבודה בצורה יוצאת מן הכלל. ובאמת יפה שיש גם אנשים כאלה. או אם תרצה, בסך הכל, ההוראה הייתה לא לגייס את כל המערך.
אם לא לגייס את כל המערך, אזי יוצאים מספר אנשים מקופחים. ורק כשהתחילה המלחמה, ושמעו שמטוסי חיל האוויר עושים את העבודה והם על הקו, הייתה כאן הצפת מילואים, כל מי שלא נקרא, בצורה שאין לתאר אותה. קצין הביטחון יכול להעיד. זה היה משהו ש... הצפה של אנשים, כל אחד בשלו, לא צריך, לא מעניין אותי, נכנס, אני כאן, ואם אתם לא משחררים אותי, אני לא עוזב. זהו, יותר אולי אסור לי לספר, ומה שנשאר לי זה בשבילי. אתה מתכוון, אני מבין לכתוב ספר על זה, עוד מעט, לא? אני לא משה דיין.